ניצחון מודד ב-11 המשחקים האחרונים, זה המאזן העגום של ממסמך אשדוד. כשהם מחוקים רק 3 נקודות מהפלייאוף העליון, ואשדוד מאמינים שעדיין ניתן להתברג בשישייה הראשונה. אחרי הניצחון הגדול על באר שבע בשבוע שעבר, והפועל רמת גן יודעים שהם חייבים להשיג ניצחון שני ברציפות כדי לברוח מאקו והפועל חיפה. ביטון, לצ'קול. כדור טוב לבן שמעון, מקרייב ברחבה, הכדור עולה, עולה עכשיו, רביבו! הצלה ענקית של ארקין! רביבו, לב אדום, 110 מטרים, ביתה טובה, עדיפה עוד יותר טובה של ארקין. דקה אחת תוספת זמן למחצית הראשונה, עכשיו ההתקפה של רמת גן עם מנגה. אל חמיד איתו, מנגה נכנס לתוך הרחבה, עדיין מנגה מעביר את הכדור! הכדור פוגע בזגורי, מתגלגל לו פנימה מ-5 מטרים, 1-0 הפועל רמת גן, בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה. השער הזה כל כולו רשום על דיוויד מנגה. נכנס לתוך הרחבה, מרים את הראש, מעביר את כדור הרוחב, פשוט פוגע בזגורי, מתגלגל לו פנימה. מסירה טובה של בראון לאטז'אנו. עכשיו מנגה עם כדור הרוחב מקרוב, הצלה ענקית, אבל זנדבר קובע את ה-2-0 להפועל רמת גן, בדיוק כמו בשער הראשון. מנגה עם כדור הרוחב, מרציאנו עודף, זנדברג על הריבאון של עצמו, 2-0 רמת גן. הכדור פוגע בידו של ליאור ראובן וזטמה מצביע על הנקודה הלבנה. אשדוד יכולה לחזור למשחק. עכשיו מקרייב יוצא לדרך, דימיטר מקרייב בועט, הכדור הולך פנימה, 2-1 רמת גן, אבל ביתה חוזרת. השחקנים של אשדוד נכנסו לרחבת ה-16 לפני הביתה של מקרייב. פעם שנייה יוצא לדרך מקרייב מול ארקין, וארקין עודף, ומקרייב על הכדור החוזר, הפעם השער נחשב, 2-1 לרמת גן, אשדוד מצמקת את התוצאה בדקה ה-53. אבו אנזה רוצה, מקבל את המסירה, נכנס עכשיו לתוך הרחבה, אבו אנזה לא מצליח לשחרר את הביתה, הכדור פוגש ברגלו של ראובן, וכמעט ואין הגנה לאשדוד, ועכשיו חמו מקבל את הכדור, אין נבדל, חמו יכול לסגור עניין, חמו מעביר את כדור הרוחב ובוקסה מקרוב מגלגל פנימה, 3-1 רמת גן בדקה 73. הקפטן של רמת גן בוקסם עם שערו הראשון העונה. איפה ההגנה של אשדוד? יציאה כושלת לנבדל של הגנת אשדוד. סנדברג עם הכדור החכם לחמו, חמו מפרגן לבוקסה, 3-1 רמת גן. ביטון עושה את הסיבוב, יכול לבעוט, הנה הביטה של ביטון, הכדור פוגע בקורה ונכנס פנימה. משום מקום אשדוד חוזרת למשחק בדקה 87, ביטה חזקה, ארקין לא מגיע לכדור, בקורה ופנימה, 3-2 הפועל רמת גן עם ניצחון שני ברציפות. הקבוצה של יוסי מזרחי ממשיכה להתרסק, והיא רק 7 נקודות מהקו האדום.